פרשת קורח, רש"י אומר על ההתחלה, יפה היא נדרשת. למה יפה היא נדרשת? כותב הרב עובדיה בענף עצבות, כי את הפרשה הזאת אפשר לדרוש כל השנה כולה, לא צריך פרשה מיוחדת. קורח וכל הדתו, מחלוקת קורח, זה אפשר לדרוש אותה כל השנה, לא צריך להתמקד בפרשה ספציפית. כתוב, ויקום לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. איך קרה שקורח הצליח לשכנע 250 איש אחריו, ולא סתם 250 איש, אלא ראשי סנהדריות, אנשים הכי גדולים בעם. מה הוא עשה? אז הוא עשה תעמולת בחירות. איזה תעמולת בחירות? ככה הוא סיפר. יש לי שכנה מסכנה, לא היה לה מה לאכול. היא הלכה, קנתה שדה. בא לחרוש, קופץ עליה משה רבנו, אומר לה, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. בא לזרוע, אומר לה, לא תזרע כלאיים. בא לקצור, אומר לה, תשאירי לקט, שכחה ופאה. עשתה הכל, רצה להתחיל לאכול סוף סוף. אמר לה, רגע, רק שנייה. מהעיסה, תפרישי חלה. ותני את זה לאח שלי, שזה אהרון הכהן. וזה לא מספיק. אחרי זה תפרישי תרומות ומעשרות. תרומה תתני לאח שלי, ומעשר בשבילי. היא ראתה ככה, התעצבנה. מה עשתה? מכרה את השדה וקנתה כבשה. שיהיה לה קצת לסרוג בסוודרים קצת בחורף, עניינים. בא לגזוז את הצמר, בא אהרון ואומר לה, רגע, ראשית הגז בשבילי. אמרה לו, מה, גם לפה הגעת? לא רוצה. הלכה, שחטה את הכבש. אמר לה, מצוין. אחרי ששוחטים את הכבש, זרוע לחיים וקיבה, מגיע בשבילי, מגיע לכהן. אמרה לו, מה, לא התפטרתי ממך. מקדישה את הבהמה. אתה יודע מה? דווקא. הבהמה חרם לשמיים. זהו, מקדישה אותה. אמר לה, יופי, אז עכשיו הכל בשבילי. למה? כתוב בתורה, כל חרם אשר יחורם לכהן יהיה. אז עכשיו לא רק זרוע לחיים קיבה, כל הכבש שלי. מה קרה למסכנה הזאת בסוף? מתה ברעב, לא אכלה כלום. האם אמיתי הסיפור הזה? בוודאי שלא, אבל זה מה שקורח סיפר. האם הייתה רעבה? איך יכול להיות שהיא רעבה? הם הלכו במדבר, מן היה יורד מן השמיים לכולם בכל הטעמים. איך יכול להיות שהייתה רעבה? הממאית לא החסיר? אין, לאף אחד לא היה חסר. ועוד התפנקו על המן, אז איך הייתה רעבה? ומה אז? היא קנתה קרקע. איך ריבונו של עולם, ממי קונים קרקע באמצע המדבר? ממי קונים קרקע באמצע המדבר? הם מסתובבים 40 שנה במדבר. ממי קונים קרקע? לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. למי זה קשור? זה לא קשור לאף אחד. כליים, שכחה, פאה, מה זה קשור בכלל למשה רבנו? בכלל הוא צריך להתעסק עם הדברים האלה? משה רבנו, זה מעניין אותו? זה קשור אליו? זה קשור לכהן? זה קשור למשה רבנו? לא קשור. מכל אלה יוצא למשה רבנו משהו? כלום. רק מה דואגים לעניים? והיא מכרה את הקרקע. מי יקנה קרקע במדבר? מה זה מכרה את הקרקע? מי עכשיו יקנה קרקע במדבר? עוד שנייה כולנו הולכים מפה, לא נשאר פה אף אחד. אתם מבינים? בעצם כל מה שסיפר קורח היה בו במייסס. לא היה שום דבר, כלום לא היה. מה שהתקשורת עושה עכשיו, בתעמולת בחירות שלה, קורח כבר עשה לפני יותר מ-2000 שנה. הם ממי למדו? הם למדו מקורח. לספר סיפורים, לספר עניינים, לשקר שקרים. תבדקו לא הרבה לעומק, תבדקו טיפה, תראו אין כלום. לכן התורה מצווה אותנו בלאו, ולא יהיה כקורח וכעדתו. זה לאו מדאורייתא. צריך מאוד מאוד להיזהר.